ערב טוב לך, ישראל פיילר. ערב טוב, יעקב. אתה פגשת וצילמת את בני העם הטיבטי במחוז גמסו. גמסו, כן, האמת. נסעתי וביקרתי וטיילתי ונפגשתי עם הטיבטים, שזו הייתה חוויה, ופשוט רציתי לשתף אתכם בתמונות מיד נצפה בצילומים המרהיבים שלך. בני העם הטיבטי מונים כ-6 מיליון, אם אינני טועה. כן, ואולי לא הרבה יודעים, אבל מרביתם, או לפחות חציים, מתגורר מחוץ לטיבט. אנחנו יודעים על התפוצה בהודו, על הגולה בהודו. בהודו זה בעיקר פליטים שברחו מטיבט בעקבות המלחמה, אבל במחוזות גנסו, סצ'ואן, יואן, צ'ינגהאי, גרים כ2.5 עד 3 מיליון טיבטים. בתוך סין עצמה. בתוך סין עצמה, והם תחת שלטון סין, לא יכולים להתקמם, קשה להם לעשות פרופוגנדות. אולי אנחנו נראה את הצילומים שלך ואתה תתאר לנו את רשמיך, ישראל. כן, מה שאנחנו רואים פה זה מה שנקרא, וזה קיים בסין בהרבה מקומות, זה מערות אלף הבודה. זה מתחם של מערות עם פסלים, ששם הטיבטים, הבודהיסטים, עשו מקומות פולחן. הטיבטים בעיקרם הם נוודים, ופה אנחנו רואים את הנוודים שהם רואים את עדרי היאק בגבעים בין 2,500 ל-3,000 ל-5,000 מטר. עיקר העבודה נעשית על ידי אנשים. פה אנחנו רואים אישה מפזרת את הזבל כדי להשתמש בו אחר כך בתור חומר בעירה. הרבה מודרניזציה אנחנו לא רואים שם, לשון המעטה. אתה יכול לראות בתמונות תא פוטו סולארי שמשמש באוהל לתאורה, וגם אופנוע שהוא מחליף לאט לאט את הסוס. כל העבודה נעשית בידיים, אנחנו רואים פה את החקלאיות, הנשים, איך הן עובדות בשיטות שכבר לא רואים אותן במקומות קצת יותר מודרניים. ומה שאנחנו יכולים לראות פה זה אנשים עושות את העבודות של תחזוקת הכבישים. זו עבודה, דרך אגב, שהיא רק עושים אותם אסירים ואנשים שממש בחוסר ברירה. האם הממשלה, הממשל המרכזי בבייג'ין מסייע, או ממשל הפרובינציה מסייע? תראה, מה שאנחנו רואים פה זה תמונה שהסינים לא ירצו שיראו אותה. הם מחלקים אוכל לתושבים באיזה כפר נידח שאין להם אפשרות להתקיים. הם פשוט רעבים, ופה בבוקר מקבלים הנשים והילדים צלחת של אורז. מנת מזון. כן. פירושו של דבר עוני גדול. עוני, האזורים האלו קשים מאוד למחיה, והתנאים הטופוגרפיים, האקלים, האדמה, קשה מאוד. פה אנחנו רואים כפר טיבטי שנמצא בגובה של 4,000 מטר, כפר לגמוסי שמו, והנומדים הם יורדים בחורף מהגבעים 5,000-4,000 מטר לכפר, ושם הם עושים את החורף. פה אנחנו רואים אותם, את האוהל, הם מכינים לקראת עונת הנדודים, אבל בחורף הם גרים בבתי אבן. וטוב לראות שהילדים בכל אופן לומדים. כן, ופה מי שעושה את הלימודים זה האימהות. אפשר להגיד שסין מרושתת בחשמל לכל אורכה ורוחבה, אפילו טלוויזיה יש במקומות הנידחים, אבל הגללים של עדרי היאק משמשים לחימום ולבישול. אמור לי, ישראל, הכפריים הטיבטים הללו בסין, שכאמור הם חיים מחוץ לחבל טיבט הידוע, האם יש בתוכם תחושות של מרי, של מרירות, של מרד, כפי שאנחנו רואים מצד הטיבטים אשר בחבל טיבט עצמו? תראה, אנשים שבקושי יכולים להתקיים והם דואגים בעיקר לפרנסתם, קשה להם להתקומם. פה אנחנו רואים את הסיבוב סביב המקדש, ואחד המאפיינים זה לצעוד ולהשתטח. עושים את זה מסביב למקדש, קילומטרים, הליכה והשתטחות. פה אנחנו במקדש לברנג בשיאחה. 3.5 קילומטרים של גלגלי תפילה מקיפים את המקדש, והטיבטים הולכים, מסתובבים, מסובבים את הגלגלים, עליהם כתובה המנטרה הו מאני פדמה הום, שזה בתרגום חופשי הלל היהלום שבלוטוס,
וזה אחד מהמאפיינים של הפולחן הטיבטי. כלומר, המשטר הסיני הריכוזי, המרכזי, לא דיקה את תחושת הדעת או את הבודיזם לגמרי. אני חושב שבזמן המהפכת התרבות בוודאי שהיה שם דיכוי, אבל היום יש איזה, הם נותנים להם, הם קצת משחררים את הלחץ, ובאזורים הנידחים שאין משם שום סכנה שיפרוץ איזה מרד או התקוממות, אני מדבר על שיחה ועל הגמוסי, שזה מקומות ממש נידחים, הם כנראה משחררים את הלחץ. ולסיכום, ישראל, הרושם שלך מאופיו של העם הטיבטי, מן הטיבטי. עם מאוד סימפטי, יש לו דת שמקסימה. פה אנחנו רואים מקום, טקס של קבורת שמיים, אחד המאפיינים של הטיבטים, שהם קוברים את המיתים שלהם בקבורת שמיים. הם שמים את הגופה של המת גבוה בהרים, והגופה למעשה נאכלת על ידי הציפורים, ועופות הטרף, מה שמקל על הנשמה לצאת ולהתגלגל הלאה. כן, זה בגובה רב מאוד. זה 4,000 מטר ויותר, בקושי אפשר לנשום שם. הטיבטים שקרובים לשמיים. כן. ישראל, אני שוב רוצה להודות לך על הצילומים המרהיבים שלך ו... תודה שאתה מעמיד אותם גם לרשותנו. תודה רבה לך וכל טוב ישראל. תודה רבה, יעקב. תודה.